שלום לכם, גולשים יקרים בפייסבוק של ערוץ 20. אני איתכם פה עד השעה 4 לענות על כל השאלות שלכם, ואני מחכה לשאלות ברגע שיעלה לי פה הפייסבוק. בינתיים שאלו אותי קצת שאלות בטוויטר, כי אמרתי שאני תכף עולה בפייסבוק של ערוץ 20. אז אה, אה, טוב, תשאלו עוד קצת שאלות, חוץ מבנט והתוכנית הכלכלית, תוכנית סינגפור וזה בסדר. עוד שאלות אחרות אני אשמח לענות גם על דברים אחרים, אה, כלכלה, לא כלכלה, מה שתרצו, אבל אה, לא רק על אה, אה, זה. בכל זאת שואלים אותי פה, שלום ארז, אני ואחרים מבקשים לדעת מה טבעה של תוכנית סינגפור של נפתלי בנט, והאם היא מקובלת על מרב מיכאלי. אז לא, היא לא מקובלת על מרב מיכאלי. מרב מיכאלי רוצה שוויון, היא רוצה סוציאליזם, היא רוצה פיקוח על מחירים, מן הסתם. אני, אני אומר, אין לה תוכנית כלכלית, היא עדיין לא הוציאה תוכנית כלכלית משמעותית, אבל מתוך מה שאני מכיר את מפלגת העבודה, ואתם יודעים מה, בואו, אם, אם אני אתייחס לשאלה הזאת רגע, אז זו, תוכנית סינגפור לא מקובלת על מרב מיכאלי, אבל אני אגיד לכם מה כן מקובל על מרב מיכאלי. היה אה, מצע כלכלי אה, למפלגת העבודה ב, במועד א', ב', אה, אני זוכר שקראתי אותו, כרגע אין, אה, אני חושב שהיא עובדת על מצע חדש, אבל הוא בטח יהיה לא שונה מהותית. במצע הקודם, אתם יודעים מה היה? אני אגיד לכם. מעבר לפיקוח על מחירים, על כל מיני דברים, היה אה, שמפלגת העבודה תבנה 200 אלף דירות במדינת ישראל בעצמה. ותשכיר את הדירות האלה, ב... לא תשכיר אותם, אפילו בליסינג, היא תעשה ליסינג על הדירות, היא תמכור את הדירות לאזרחים בליסינג. עכשיו תראו, היום בונים 50, בין 50 ל-60 אלף דירות בשנה במדינת ישראל. צריך לבנות קצת יותר כדי להוריד את המחירים, אם תרצו נדבר גם על זה, אבל בין, 60 ל בין 50 ל-60 אלף דירות בונים. מה זה אומר שמפלגת העבודה תבנה 200 אלף דירות? זה אומר חיסול ענף. הבנייה במדינת ישראל. זה אומר שלא יהיו יותר קבלנים יזמים, זה אומר שלא יהיה את כל מה שמסביב, וזה אומר, זה אומר גם שמחירי הדירות יעלו, כי אתם יודעים איך זה. עכשיו, זה אומר בעיקר, אגב, מלא, מלא, מלא מקומות עבודה. לכל עסקני מפלגת העבודה, לכל המקורבים והמקושרים. כי מפלגת העבודה תבנה פה 200 אלף דירות ותחסל את כל ענף הבנייה, אז כמובן יהיו הרבה חברות שיהיה צריך למנות להם מנכ"לים וסמנכ"לים, וכל הפעילים של מפלגת העבודה לדורותיה יקבלו עבודות נורא נחמדות בשכר מאוד גבוה, ואיזה כיף לנו, נכון? זה היה המצע של עמיר פרץ במפלגת העבודה לפני... שתי מערכות בחירות, שהיו לא מזמן כמובן, כאילו אנחנו בסך הכל מערכת בחירות רבית בשנתיים. אתם יודעים, זאת הסכנה, זאת הסכנה הכלכלית במה שיקרה אם השמאל יעלה פה לשלטון. שלא תטעו, הם מחכים לסיר הבשר, הם רוצים אותו, הם רוצים לבנות בעצמם, הם רוצים לחסל את ענף הבנייה, הם כתבו את זה, לפחות מפלגת העבודה. הם רוצים הם לקבוע מי יהיו המנכ״לים והסמנכ״לים וכל בעלי המשרה והשררה ואתם יודעים מה יהיה, יהיו דירות על הפנים, דירות עלובות, באיכות נמוכה כי אנשי המקצוע יהיו לא מתאימים, לא יתאימו, ו אבל יקבלו שכר גבוה כי הם מקורבים, אז העלות תעלה, האיכות תרד, כרגיל, אתם יודעים, ונצואל, לקו כל מיני מקומות כאלה על תיתנו להם לנצח, זה כל כך מסוכן כלכלית. נכון שמפלגת עבודה, עבודה נורא קטנה, אבל אסור שהיא תתחיל להשפיע על, על מה שקורה פה בכלכלה, ממש ממש אסור. אה, טוב, בואו נראה איזה שאלות אה, בינתיים אה, צצות פה. בואו נראה. שלום ארז יעל אל אלוני כותבת, האם תוכל לפרט את התוכנית הכלכלית של נתניהו? ובכן, יעל, נתניהו עצמו לא מפרט את התוכנית הכלכלית. אני לא יכול לפרט כי, כי אין. אבל יש משהו אחר לנתניהו, שמה לעשות, יש פחות למפלגות האחרות. יש לו את מה שהוא עשה. נתניהו, עובדות, כן? הוריד בעשור האחרון את החוב של מדינת ישראל, חוב יחסית לתוצר, מה שאנחנו קוראים יחס חוב תוצר, מ-74% ל-60%. עכשיו זה עלה בחזרה ל-74-75 אחוזים, אבל, וצריך להוריד את זה שוב. אבל הוא הוריד את החוב. בתקופתו הייתה צמיחה מטורפת. רציתי להגיד, הוא הביא לצמיחה מטורפת, אבל ישר יקפצו עליי כל מיני אנשים ויגידו, רגע, הוא הביא, זה אנחנו הבאנו. טוב, הוא היה ראש ממשלה, אבל אתם יודעים. אז יש פה צמיחה מאוד יפה. הכלכלה שלנו היא מהחזקות בעולם. אני חושב שזה יותר טוב מכל תוכנית אחרת, כי כשאני מסתכל באמת על כל התוכניות שכולם מציגים, אז אני רואה תוכניות שלא קשורות, לא קשורות בכלל למה שאנשים עשו. דיברנו על תוכנית בנט, אבל מי שמציג את התוכנית הכי מוסדרת בכלכלה זה פרופסור ירון זליכה. ירון זליכה שהיה יועץ של ועדי עובדים, של התאגידים הגדולים של המונופולים בעצם, הוא היה יועץ שלהם בשכר עד לא מזמן, הוא זה שרוצה להילחם במונופולים. אם אתה נלחם, אם אתה כל כך רוצה להילחם במונופולים, איך זה שנתת להם ייעוץ לוועד העובדים שלהם? איך זה שעבדת עבורם? אז חברים, עם כל הכבוד לתוכניות, מה עשיתם? מה עשיתם? גם אם לא הייתם בקואליציה, מה, מה, מה עשיתם? תראו לנו מה עשיתם. התוכנית של נתניהו זה מה שהוא עשה. זאת התוכנית, ובעיניי, אני הייתי רוצה לראות תוכנית, הייתי רוצה לראות, אבל בעיניי, עשייה טובה, נכונה, ביצועים, תוצאות, חשובים יותר מתוכניות על הנייר, כשמי שעשה אותם, כתב אותם, או שילם לאחר כדי שיכתוב אותם, פעל בדיוק ההפך. טוב, מה עוד... איציק לניאדו שואל, מדוע לא מבטלים את החל"ת חסרים עובדים? איציק, אתה צודק. קודם כל, אתה צודק. אגב, מנכ"ל שירות התעסוקה אמר היום בכנס שלא כצעקתה, זאת אומרת, הוא אמר חסרים עובדים, אבל לא כצעקתה, זה לא, לא כמו שאומרים, אבל בהחלט חסרים, התופעה קיימת. אני לא בטוח אם הממשלה תבטל את, את החל"ת כרגע, אם גנץ הפריטטי לא יתנגד, ואם מנדלבליט לא יגיד שזה צריך לעבור דרכו ומה לעשות, אין לי מושג. אז יכול להיות שצריך כן לחכות עד סוף יוני, ובתחילת יולי להפעיל מודל אחר לגמרי. אני די בטוח, די בטוח, כולם בטוחים שהמודל הזה לא ימשיך הלאה. יהיה מודל אחר, אני מקווה שהוא יהיה הרבה יותר טוב והרבה יותר נכון. המודל הזה שוב היה נכון לשעתו, כמו שאמר מנכ״ל שירות התעסוקה, כשיש לך בתחילת הסגר הראשון 200 אלף מובטלים ביום, בגלל הסגר הראשון בתחילת הקורונה, אין ברירה, אתה חייב לעשות צעדים דרסטיים ואתה חייב לעשות כזה מודל, כי אתה חייב להציל אנשים מרעב ומהרחוב. ומה, היום כבר לא. אני לא יודע למה לא משנים את זה כבר עכשיו, אני מבחינתי הייתי משנה את זה כבר עכשיו. יכול להיות שאפשר, אני לא יודע, יכול להיות שגנץ יתרפד, יכול להיות שמנדלבליט יתרפד, אבל uh, אני גם, כמו כולם, קורא, קורא לכל, המו, לכל המובטלים ואלה שנמצאים בחל"ת, תחזרו היום, מציעים לכם עבודה, תיקחו, תחפשו עבודה. אם אתם מסרבים לעבודה היום, תדעו שלא ברור אם בכלל תהיה לכם עבודה בעתיד הקרוב. שירות התעסוקה פרסם סטטיסטיקה מאוד משמעותית, אגב, 14% מהעובדים שמצאו עבודה אחרי הסגר השלישי מובטלים למעלה מחצי שנה. 86% מהעובדים מובטלים פחות מחצי שנה. בשירות התעסוקה רואים בנתון הזה נתון מאוד חשוב ומעניין, שמראה על כך שככל שהעובד מובטל תקופה ארוכה יותר, ככה הוא מתקשה למצוא עבודה. אז אני אומר לכם, חברים, ביולי כולם יקפצו על מקומות העבודה הפנויים שיישארו. מעסיקים היום שמתקשים למצוא עובדים והתרגלו לעבוד עם פחות עובדים, לא יחפשו עובדים שוב. אם אתם לא תלכו לעבודה היום, מאוד יכול להיות שתמצאו את עצמכם תקופה ארוכה אחר כך בלי עבודה, ותצטערו על זה מאוד. אני אומר, ראו, עזרתם. זה משמעותי ורציני. טוב, אני רואה פה עוד כל מיני שאלות. ארז, כמה מנדטים לדעתך יקבלו הציונות הדתית? מה דעתך על אבי מעוז, אבי מעוז זה כמובן נועם? כמה מנדטים יקבלו הציונות הדתית? אני חושב שהם יהיו הפתעת הבחירות זו דעתי. אני חושב שמינימום חמישה מנדטים, לדעתי גם שישה ושבעה מאוד הגיוני וריאלי, אני רואה ברחוב מה קורה. מה דעתי על אבי מעוז? אני חושב שאני לא אוהב את הדרך של נועם, אני חייב להגיד. יצאתי נגדה גם בחלק מהפרסומים שלהם. אני בעד זהות יהודית במדינת ישראל, אני בעד מדינה יהודית קודם כל ודמוקרטית. אני שותף עם נועם, ל... כאילו, לערכים שאנחנו רוצים להגיע אליהם, אני לא אוהב את הדרך לחלוטין. אני חושב, דרכיה, דרכי נועם וכל נתיבותיה, שלום, זה המשפט שהיה, אני למדתי במדרשיית נועם, ישיבה תיכונית. זה המשפט שהיה eh, ככה eh, על eh, ארון הקודש, דרכיה, דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. נועם לא הולכים בדרך הזאת לדעתי, לא אוהב את זה. אני חושב שאפשר לעשות את זה אחרת. Eh, כן, יוצאים לפרסומות? עוד לא. טוב, אז בואו נראה עוד שאלות. אה, אוקיי, יוצאים לפרסומות, אני אעבור בינתיים על השאלות, כבר נחזור עם תשובות. <תאר> שלום לכם, חזרנו אליכם עם עוד תשובות על השאלות שלכם, אז הסתכלתי קצת על השאלות אה, בהפסקה. אוהד רשב כותב לי, ארז, חבל שאתה מרגיש צורך לצנזר את עצמך, זה לא משנה מה יגידו, יגידו בכל מקרה, אם אתה רוצה להגיד שנתניהו היה שר אוצר מעולה, אל תתבייש, וגם להפך. אז תשמע, אוהד אהלן, תודה על ההערה. קודם כל, אני מצנזר את עצמי רק בסגנון, לא בתוכן, אף פעם לא בתוכן, אני אומר את מה שיש לי להגיד. אה, לא תמיד זה פועל לטובתי, אבל זה לא משנה. אה, אני מצנזר את הסגנון, כי אתה יודע, בכל זאת, אה, אה, אני לא אגיד אה, אה, פה דברים שאולי אני אגיד בשיחות סגורות. או איך שאני אגיד בשיחות סגורות. אבל כן, נתניהו היה שר אוצר מעולה, מדהים, אני חושב שהוא היה אולי שר האוצר הטוב ביותר, לא חקרתי את כל שרי האוצר בתולדות מדינת ישראל, הוא בהחלט היה מהטובים שבהם הם לא הטוב שבהם, והוא בהחלט הבן אדם שאני סומך עליו יותר מכולם, שידע אה, לטפל בכלכלה. ולהחזיר אותה למסלול של צמיחה אחרי משבר הקורונה. היא כבר חוזרת, אגב, למסלול של צמיחה, אבל כמובן שיש עוד דברים לתקן, יש עוד נזקים שהקורונה גרמה, וצריך לטפל בזה. הוא לגמרי האדם שאני סומך עליו. בואו נראה מה עוד יש פה. למה לא מפטרים את מנדלבלוף? כותבת לנו עמליה, ואתי לוי כותבת... צהריים טובים, שאלתי איך מפסיקים את ההתנהלות ההזייתית כנראה של מנדלבליט לפגוע כל יום בנתניהו, נמאס לטירוף שלו, נלחם בנתניהו כמו חיה מסוכנת וכולי. טוב, תראו, חייבים לטפל בסוגיה הזאת. אני חושב שזאת הסוגיה שצריך לטפל בה יותר מכל דבר אחר. יותר מההתיישבות, יותר מהכלכלה, יותר מהקורונה אפילו. הקורונה טוב, כבר אה, אה, זה די נגמר עכשיו עם החיסונים, אה, לשמחתנו הרבה, כשאנחנו מסתכלים על התוצאות. המערכת המשפטית, לטפל בה, להסדיר אותה, להחזיר אותה לתפקיד המקורי שלה, זה יותר חשוב מהכל, מהסיבה הפשוטה שאחרת הם קובעים הכל. כל מה שנרצה לקבוע, כל מה שנרצה להחליט, כל מה שנרצה לעשות, תארו לכם שאפילו חוזרים לחיים, בא מנדלבליט ו... אומר שנתניהו לא יכול להשתמש בסיסמה הזאת, כי זה סיסמת בחירות. לאן הגענו? אגב, מה שלא מאשרים לנתניהו, כן, מאשרים לבני גנץ ולאחרים. ברור שיש פה רדיפה. ברור שיש פה רדיפה פוליטית. גם במשפטים התפורים של נתניהו, וגם בכל מה שאנחנו רואים במערכת הבחירות. ולכן... לטפל בכל מערכת המשפט, זה הדבר הראשון שצריך לעשות. יש שתי מפלגות יש, שבהן יש נציגים שיכולים לטפל במערכת המשפט, וזה מצד אחד הליכוד, מצד שני הציונות הדתית. בציונות הדתית יש את עורך דין שמחה רוטמן שחיבר את הספר מפלגת הבג"ץ. יש את עורך דין איתמר בן גביר ואת עורך דין בצלאל סמוטריץ', שלושתם אגב עורכי דין שמתחייבים אה, לטפל במערכת המשפט, יש להם את היכולות המקצועיות, הניסיון וגם ה... הרצון אה, לעשות את זה. אני מאוד מקווה, אם הם יהיו עם הליכוד בממשלת ימין ימין, זה יקרה. אגב, אה, אה, מערכת המשפט, דיברתי היום עם אה, עוד אה, אנשים ש... אמרו לי, ולמה גדעון סער לא יכול לטפל במערכת המשפט? ולמה בנט לא יכול לטפל? הם גם רוצים לטפל במערכת המשפט. אז תראו. <coughs> ואמרו לי, ומצד שני, נתניהו לא רק שלא טיפל במערכת המשפט, אלא גם גיבה אותה. אז תשמעו. אמרתי דבר מאוד פשוט. קודם כל, מערכת המשפט מחזיקה על אנשים, דברים, וחלק מהם אני יודע מה לעשות, חלק אני לא יודע, ואני משער. ובבוא היום היא תטפל במי שצריך. בנתניהו היא כבר טיפלה, נתניהו כבר אחרי זה. ולכן אני חושב שהסיכויים שלו לטפל במערכת המשפט גדולים יותר מהסיכויים של המפלגות האחרות. אבל בואו נסתכל רגע. במפלגה של סער יש, ב... יש את יועז הנדל, יש את צבי האוזר, יש את בני בגין. יש כל מיני אנשים שעומדים כחומה בצורה... ממלכתיים uh, כהגדרתם, ומתנגדים להתקפות על מערכת המשפט, להתקפות, כן, זה בסך הכל הגנה. Uh, מתנגדים לכל שינוי במערכת המשפט, ויתמכו במערכת המשפט בכל מה שהיא תרצה לעשות, ולכן משם לא תבוא הישועה לגמרי. להפך, הם רק יגבו עוד ועוד ועוד את מערכת המשפט. הם גם אומרים את זה, הם גם מצהירים, אגב, שהם לא יטפלו במערכת המשפט. Uh, בימינה, uh, יש... ימין עדיין לא טוענים ש... שמנדלבליט הוא אדם ישר ומקצועי, וכל ההחלטות שלו מקצועיות, ומי שטוען את זה לא יוכל לטפל במנדלבליט. אז מה נשאר לנו? נשאר לנו הציונות הדתית שחרתה על דגלה את הנושא, וגם הביאה את האנשים שיכולים לעשות את זה, והליכוד. זה הכל, ואני מאוד מקווה, מאוד מאוד מקווה, שבקדנציה הקרובה זה יקרה, כי זה הבסיס להכל. אם נטפל בזה, אפשר לעשות הכל. לא נטפל בזה, לא נוכל לעשות כלום. אגב, לטפל במערכת המשפט זה אומר להחזיר אותה לתפקיד המקורי שלה, להיות מערכת משפט, להיות הרשות השופטת. זה הכל. לא להרוס חלילה. להפך, לתקן. בואו נראה מה עוד אתם שואלים אותי פה. יש גם להפריט את מפלגת התקשורת. אני בהחלט בעד להפריט את תאגיד כאן, למשל. אנחנו רואים מה קורה בתאגיד כאן, ראינו את הריאיון של נתניהו עם אותו עיתונאי, שאני לא רוצה לקרוא בשמו בכלל, ש שכינה את ראש הממשלה שקרן ופשיסט, ואף אחד שם לא עושה לו כלום, כי זה סבבה ולגיטימי, אבל כשזה, מישהי, נדמה לי, עירית לינור, אמרה איזה משהו על, על נשיא המדינה, על ריבלין, אז מיד אישעו אותה, ו-800 מיליון שקלים זה התקציב של תאגיד השידור, כאן לשנה, אז וואו, כמה דברים אפשר לעשות בשמונה מאות מיליון שקלים האלה? להפריט, יעשו תכנים מעניינים, יהיו להם צופים ופרסומות, לא יעשו, לא יהיו, זה הכל. אז בהחלט להפריט. משה בלנגה כותב, ביבי שמאל, ומשה, אני רוצה להגיד לך דבר כזה. תסתכל אסטרטגית. כשנתניהו התחיל את הקדנציה האחרונה שלו כראש ממשלה בעשור האחרון, מה נתניהו עשה? בעשור האחרון הוא גימד, העלים למעשה את, את הרשות הפלסטינית והחמאס, העלים אותם. כשהוא נבחר, דוקטורינת אוסלו הייתה על השולחן. מדינה אה, פלסטינית הייתה על השולחן, זה היה הדבר הכי ריאלי. אתם שכחתם את הפחד הזה בלעצור עם הרכב ליד האוטובוס או לנסוע באוטובוס, מי שנוסע? את הקטע הזה של לשבת בבתי קפה בחורף ולהסתכל על כל מי שנכנס עם המעיל, אם המעיל שלו מנופח או לא מנופח? שכחתם את זה או שלא נולדתם? או, או שלא הייתם אז בוגרים? נתניהו הביא הסכמי שלום עם מדינות ערביות בלי לדבר על ערבי יהודה ושומרון ועזה. בלי לדבר עליהם בכלל. איפה ה-BDS היום? איפה כל המדינות שהיו נגדנו היום? אז חברים, אפשר להתלונן, חאן אל-אחמר, גם אני רוצה שהוא יפונה, אפשר להתלונן על כל מיני דברים, הכל בסדר, אבל בעשור הזה אוכלוסיית היהודים ביהודה ושומרון יותר מוכפלה. יישובים חדשים, אגב, נבנו, אה, יש את שוהם ש... ש... אמנם שכונה של עלי זהב, אבל זה יישוב בפני עצמו. ויש עוד יישובים שנבנו, אנחנו אוהבים לבכור אנחנו אוהבים... אנחנו רוצים יותר תמיד, אבל אסטרטגית, תסתכלו אסטרטגית, בעשור האחרון, ראש הממשלה נתניהו הביא את הימין למקום הכי טוב שהוא יכול היה לחלום עליו לפני עשור. אנחנו תמיד רוצים יותר, גם אני אגב. טוב, מה עוד שואלים אותי פה? אני לא חושב שיש לנו עוד זמן. נגמר לנו uh, די הזמן. חברים, אני שמחתי uh, לענות לשאלות שלכם. תבחרו נכון, תבחרו ימין, תבחרו מי שמתחייב לממשלת ימין על מלא. זה מה שאנחנו צריכים היום, לא שום דבר אחר. ממשלת ימין על מלא, כי הקרב שלנו פה, המלחמה היא על זהותה היהודית של מדינת ישראל, זהותה היהודית והדמוקרטית. כלכלה, כל הדברים האלה נכון, הכל טוב. ממשלת ימין מלא, מי שמתחייב לזה... לכו איתו, זו העצה שלי. תודה רבה, שמחתי לענות על השאלות שלכם. אנחנו נתראה פה גם, אני מניח שאני אחזור לפה בהמשך. להתראות.